תודה רבה שחזרתם אלינו. בשבוע שעבר אלין הבטיחה לנו שהיא הולכת לנסות להיות טבעונית לשבוע. אנחנו נתחיל לעשות, נרשום פה את כל הדברים שאת מבטיחה ולא מקיימת. איך עבר השבוע? תראי, אני יכולה להגיד שהצלחתי, אבל אני מעדיפה להיות כנה. כן. זה היה על גבול הבלתי אפשרי. אני מגיעה ללימודים ב8 בבוקר, נשארת שם לתוך הלילה. אין לי שום סיכוי להיות מאורגנת מבחינת הטבעונות ולארגן את מה שצריך באמת בשביל לחיות ככה. ואני מגיעה לקפיטריה ומבקשת סנדוויץ' וכל מה שיכול להיות בתוך הסנדוויץ' הזה הוא לא טבעוני, ופשוט מצאתי את עצמי לא אוכלת. שתביאי מהבית. אתה יודע מה זה להתארגן על המצרכים של... מה אמרו לך שאסור לך לאכול? אוקיי, אז טבעונות זה בעצם אורח חיים שכולל מזון מן הצומח, ללא שום מזון מן החי. וזה לא רק בשר ודגים, זה בעצם גבינות ללא וביצים. ביצים וחלב, ופשוט ירדו לי 50% מהתפריט השגרתי שלי. וזה היה... זה אתגר. זה אתגר שלא עמדת בו. ניסתה לחתוך, תסתכלי, ניסתה לחתוך ורידים. בואי, חס וחלילה. חס וחלילה. הדיכאון, תראי מה הלך שם. חבל. תגיד, אז למה את עושה את זה? מבחינה מוסרית, אני מאוד מתחברת לזה. כי ההתעללות בבעלי חיים, גם מישהו טבעוני, הוא בדרך כלל מוריד מהחיים שלו גם מן הסתם שימוש במוצרים שנוסו על בעלי חיים, תרופות, לא לובשים אור, פרוות, זה כל מה שקשור לשמירה על זכויות בעלי החיים בעצם. תמציא כלב לדעתי. יש לי כבר כלב. אז אתה מבין, מבחינה מוסרית אני מאוד מתחברת לזה, מבחינה מעשית זה כבר... גדול עליי. גיל הררי, אתה יכול להבין הנה, הבאנו לך שף שיסביר לך. שזה באמת, אתה יודע, מדברים על אורח חיים, אבל זה החיים עצמם למי שרוצה להיות טבעוני. כן, קודם כל נתחיל מזה שהיא לא הייתה צריכה להיות טבעונית כל השבוע, מספיק שהייתה משלבת קצת דברים מהאוכל הזה, זה כבר היה טוב, אבל היא צודקת בזה שמאוד מאוד קשה בחוץ להיות טבעוני לגמרי, וזה דורש הרבה מאוד התארגנות. עכשיו, מה שאני כן מנסה להראות זה שהאוכל הזה, קודם כל הוא יפה, דבר שני הוא טעים, ודבר שלישי, אם מתארגנים נכון, הוא מאוד מאוד קל להכנה ומשמח את הגוף, כיף איתו. טעמנו בפרסומות בשביל, כאילו, האמת שזה באמת מאוד מאוד טעים, אבל אורח החיים שלנו, לא רק שלנו, של מי שיושב כאן באולפן, אתה יודע, אנשים קמים בבוקר, יוצאים לעבודה, יש להם את הילדים, מתזזים ממקום למקום, מתי יש זמן לכל זה? הרבה פעמים ביום אנחנו עוברים, ואתה יודע... חוטפים סנדוויץ', לוקחים קולה, אתה יודע איך זה עובד. נכון, אז הדרך הכי טובה זה פשוט להתארגן מראש, זאת אומרת, שיהיו דברים תמיד במקרר או במקפיא, לקחת, להוציא, לחמם, וככה פשוט היום שלנו יורה גם פחות מפחיד וגם יותר כיפי. זה פשוט התארגנות. תגידי, מה היה הכי קשה לוותר בשבוע הזה? איזה דג, איזה סטייק? הקפה בבוקר. קפה זה מן החי? בגלל החלב. אתה מבין כמה זה בסיסי? תשתי וחלב אספרסו. סויה נורא קשה לי. קפה שחור זה לא אותו הדבר. זה פשוט מתרגלים, ברור. אני שותה קפה בלי חלב. לירון, בואי לפה, נעשה אותך תואמת מלכותית. בואי, את תהיה התואמת המלכותית שלנו. לירון מגיעה אלינו בבקרים עם כל מיני שייקים שנראים, אני לא רוצה להגיד כמו... משקה גיבורי. משקה גיבורים היא קוראת לזה על הבוקר, בגלל זה היא הרבה יותר אנרגטית מאיתנו ב6:30 והרבה יותר חיונית וחיובית. מה זה עושה לגוף שלנו, השינוי הזה? קודם כל זה נותן המון אנרגיה לגוף. כי האוכל הזה הוא קל, הוא מתעכל מהר. מצד שני, אני יודע שיש הרבה דעות חלוקות על זה, ואני לא אכנס לעניין הזה, אבל אני אדבר מה כן טוב פה. זאת אומרת, יש פה, למשל, יש לנו פה קציצות עדשים. האמת שזה כמו פלאפל, זה טעם של כן, פלאפל. זה נראה כמו פלאפל, ויש בפנים גם עדשים, גם חומוס, גם שקדים, גם ירקות, זאת אומרת, יש לנו פה ממש ארוחה. תכיר את לירון, היא מגיעה לשולחן שלנו רק אני כשיש טועה, אוכל. יש אוכל אני באה. לא משנה אם זה חגבים או אוכל טבעוניות. אוכל מהצומח, יש בו הרבה היפו. פחות שומן ושומן רווי. נכון, באופן יש פה עקרוני. הסיבה היחידה אתה שבגללה אני עצמך, מוכנה לשקול אתה את זה. טבעוני? אני יכול להעיד על עצמי שאני כמעט ב100% טבעוני. במה אתה חוטא? ויתרת על דבש? לא. בדברים הקטנים האלה, אבל זה לא, ביום כן. זה כבר ממש למיטיבי לכת העניין הזה, כן, דבש. ואני בן אדם נורא קיצוני, אז ניסיתי ללכת על זה עד הסוף, ואז בגלל זה נפלתי. סליחה, ניסיתי צריך להיות להגיע טבעונית. הטבעונות זה באמת כבר זו ממש קהילה שלמה, יש להם המון קבוצות בפייסבוק שאנחנו עוד דקה נרחיב עליהם, אבל קודם כל אני רוצה לשתף אתכם בסרטון אחד שמצאתי באחת הקבוצות האלה. עשתה אותו בחורה בשם אינה צ'רבקו,
היא סיימה עכשיו לימודי תקשורת חזותית במכון הטכנולוגי בחולון, והיא מספרת שבתור טבעונית כל הזמן היא נתקלת בהערות פוגעניות שנובעות כנראה מבורות, ולכן הכינה סרטון הומוריסטי, אנחנו נראה קטע קטן ממנו מיד עכשיו. את הטבעוני המצוי אפשר לזהות לפי כמה סימני היכר. הנקבה תבחר את בן זוגה לפי גודל הגזר שהוא הצליח לגדל במשך חייו. לרוב, טבעונים מוצאים את מותם בנפילה מעצים, ממכת שמש או מהרעלת חסה. זיהיתם את קולו של דן כנראה? ברור, צפי חיית בדבש. מאוד אני יפה. בעיקר ניסיתי להבין תוך כדי שהוא דיבר מה זה הדבר הזה. זה אפרסמון? זה בטטה. זה בטטה? זה היה לי מאבק עם עצמאים בדיוק. אני חייב להגיד רק, אפשר להגיד עוד משהו? אני מתה על זה. ברור. גן. זה נכון שיש קהילה טבעונית מאוד גדולה, אבל זה לא מבושל. האוכל הזה הוא לא מיועד רק לטבעונים. זה נכון? מה קרה לך? זה קישוט, זה קישוט. זה תלך, זה טעים. יותר רגע. ויותר, אגב, מסעדות מגישות את רגע. האוכל הזה. רגע, יואב. מה קרה? יואב רוצה להוריד את הטבעוני. הרעילו אותי פה. הוא הולך להוריד את זה עם יחזור אלינו. סטייק, תכף הוא ישוב. יש, אלין, אם היית בודקת, יש המון קהילות בפייסבוק, קבוצות שלמות שבהן יש אינפורמציה. צריך... רגע, תמתיני שנייה. דוריה. כן, את תן לי משועשעת. לעזור לך. זהו, תצילי אותי שנייה, תכף נחזור. הנה, אנחנו מתחילים.